פרטים אישיים. בשלב הזה גמרנו פחות או יותר עם מושגי ונושאי היסוד, ומעכשיו נתמקד יותר בצד המעשי. נלמד מילים ומשפטים שימושיים במלון, במסעדה, בדרכים, בחנויות, בשווקים. נתחיל במילוי טופס עם פרטינו האישיים, אירוע שכיח, וחשוב שנבין מה רוצים מאיתנו. לא, בדרך כלל זה מתחיל בשם פרטי. נומה. נומה. אחר כך יבוא שם משפחה. קוניומה. קוניומה. בטפסים אתם מתבקשים בדרך כלל לכתוב גם את הכתובת אליה אתם נוסעים. כתובת. אינדיריצו. אינדיריצו. ומה כוללת הכתובת? שם רחוב. ויה. ויה. מספר בית. נומרו ציביקו. נומרו ציביקו. עיר. צ'יטה. צ'יטה. מיקוד. קודיצ'ה פוסטאלה. קודיצ'ה פוסטאלה. ובסוף שם המדינה. מדינה. פאיזה. פאיזה. משום מה הם רוצים לדעת גם את מצבכם המשפחתי, רווק, נשואה, גרוש, אלמנה. מצב משפחתי. סטטו ציבילה. סטטו ציבילה. הלאום, או במילים פשוטות, האזרחות. אזרחות. נציונליטה. נציונליטה. הם מבקשים לדעת במה אתם עוסקים ומתכוונים למשלוח יד, מה שמכונה אצלנו מקצוע, אם כי לא תמיד אדם עוסק דווקא במקצוע שלמד. ובכל זאת, משלוח, משלוח יד, מקצוע. אוקופציונה, פרופסיונה. אוקופציונה, פרופסיונה. לכל אחד יש תאריך לידה. דאטה די נשיטה. דאטה די נשיטה. נקודת המוצא לנסיעה, מהיכן יצאתם למסע או לטיול. גם אם אתם מגיעים אחרי טיול בכמה ארצות, מבקשים שתמלאו מהיכן יצאתם לדרך. נקודת מוצא למסע. פרובניינצה. פרובניינצה. מהו היעד? להיכן אתם מבקשים להגיע? יעד. דסטינציונה. דסטינציונה. מטרת הביקור, למשל, עם תיירות או עסקים, או שם הריגול. מטרת הביקור. סקופו דל ויאג'ו. סקופו דל ויאג'ו. זה חשוב מאוד, וכדאי גם לדעת בעל פה, או לפחות לרשום באיזשהו מקום נוסף, מספר הדרכון. נומרו די פסאפורטו. נומרו די פסאפורטו. מספר הטיסה. נומרו דל וולו. נומרו דל וולו. לקראת הסוף תמיד יופיע תאריך. דאטה. דאטה. זה בסדר. אתם יכולים לחתום בעברית. חתימה. פירמה. פירמה.